איזה כיף היה אתמול, אה? טוב, האמת, אני פשוט אחרי עוד כוס תה להירגע מהטירוף שהיה, ואני בטוח שחלקכם, כל מה שרציתם זה לשאול את עצמכם, למה נכנסתי בכלל לזה? למה עשיתי את זה? לכסות את עצמכם בפוך, מתחת לפוך ולהגיד, אז אנחנו נדבר על מה המשקיעים. עם הרבה כסף, הרבה מאוד כסף, מאות מיליונים ואפילו יותר, מה הם עשו, מה היה המחסה שלהם. למה קרה בכלל כל מה שקרה, והאם יהיה לזה המשכיות, או האם זה היה בליפ בזה, סופה מעל הראש שלנו והיא תחלוף. נדבר על זה, נדבר על החדשות כמובן, נדבר על... דיברנו על המחסה, נדבר על הוויקס, ונדבר על מניה, שהאמת, אתם אתגרתם אותי, אמרתי, תגיד, מיכה, יש דרך למצוא גפים וזה. האמת, אין, אין איזה סורק למצוא גפים, אבל במקרה, נתקלתי בחברה, שיכול להיות שמכירים את היכ תחזור לגאפ, יש לנו פה משהו מעניין. בקיצור, וידאו? אה, גם עם שיא. שברנו שיא. מוכנים לזה? קדימה, מתחילים! אז מה המצב חברים, תודה שחזרתם וברוכים הבאים לכל המצטרפים החדשים. אני מיכה מאמריקה, מביא לכם את כל מה שקורה מהצד השני של העולם בשפה שרק אנחנו מבינים. כל מה שתראו בווידאו הזה לדעתי בלבד, אינה המלצה לפעולה אני הרי לא יועץ פיננסי, אלא רק דמות. אתם זוכרים בהתחלה שהייתי עושה יוטיוב? כן, כן, אותו ערוץ יוטיוב שלנו, שימו לב. שזה הזמן להודות לכם. הגענו כבר ל-11 אלף סאבסקרייברס. חד משמעית, זה הערוץ. שגדל בצורה נפלאה, בזכותכם, בזכות החברים שאתם מביאים, בזכות העובדה שאתם באים ורואים את הוידאו ואני מקווה מאוד גם לומדים מהם, כמובן אני לומד מהתגובות שלכם, מה מעניין אתכם, ובהתאם לזה אני מעדכן, ואם כבר אנחנו מדברים על התגובות, איפה, איפה, מה מצב הסקר? אז למי שלא יודע, יש סקר שרץ כבר יום, הוא ירוץ עוד כמה ימים, עד סוף השבוע, שבו אתם קובעים. מה אתם מעדיפים? לייב פתיחת מסחר? או לייב סיום מסחר? מה אתם מעדיפים? אתם ומה זה אומר אתם קובעים? אתם צריכים לבחור, ואפשר לבחור רק פעם אחת, ודרך אגב, 949 אנשים כבר עשו, כבר בחרו. האם אתם ב-949, או האם אתם עוד לא, וזו ההזדמנות מעולה. אז כן, איך מגיעים, מגיעים לחוצץ קומיוניטי, וכן, אני יודע, זה לא תמיד זמין ב... במכשירים הסלולריים, אז תפסו איזה מחשב, כנסו ליוטיוב, תצביעו. מגניב. אם אתם בימים כמו היום, ובכלל בימים אחרים, רוצים קבוצה, קהילה, שאפשר לדבר איתה, שאפשר לתהות, תגידו כדאי להיכנס לאינבידיה, לא כדאי לאינבידיה, נראה לי שכן, נראה לי שלא. פתאום לראות את אמיר שאומר חברים, לא בטוח, יש, יש לה עוד לאן לרדת. מצד שני, לראות את איתי שאומר, דווקא תראה, הרבה אנשים קונים עליה אופציות, מאמינים שהיא תעלה, מאמינים שהיא תתקן מחר בבוקר, אתם מוזמנים אלינו לדיסקורד. יש בגדול שני מסלולים שאפשר לבחור מהם, או המסלול הבסיסי, למי ש... רוצה להכיר את העולם, לא רוצה, או משקיע ארוכי הטווח, שפחות מחפשים את הטריידינג והאקשן, ואם אתם טריידרים שמחפשים סטאפים, מחפשים מה האלגוריתמים מציעים, בוטים וכולי, אתם מוזמנים להשקעות למתקדמים, שם יש לנו הרבה מאוד תוכן, כולל הדרכות, כולל לייבים לקהילה וכולי. בואו נתחיל עם החדשות, ועוד שנייה לפני שאנחנו מדברים על השוק, אני רוצה לדבר איתכם על החדשות. מה היה לנו? מה היה לנו? מה, מה המשקיעים הגדולים עשו? מי עשה? מה עשה? אז קדימה, בואו נראה. קרן פיינרמן, שכבר דיברנו עליה פה כמה פעמים, משקיעה, יש לה, היא ה-CEO of the Metrop Metropolitan Capital, uh, היא מופיעה בתוכנית בחמש בערב של מליסה לי, ומי שרוצה לדעת מה ה-net-worth, מה השווי של מליסה לי, לכו ללייב, עברנו על כל אנשים מ-CNBC ראינו את ה... קצת חטטנות. קרן פיינרמן אומרת את הדבר הבא, כותבת בציוץ את הדבר הבא. בהתחלה, הם באו וחיסלו לי את פלטון, היא הייתה מושקעת בפלטון. לא, no, I didn't care. עכשיו, דרך אגב, כשהיא משקיעה בפלטון, היא לא משקיעה 20% מהפרטפוליו שלו, בפלטון היא אומרת 0.5%. אז בסדר, אז לא קרה כלום. ואז באו ונכנסו לי בסנואו, שימו לב איפה, במה הם משקיעים, כן? לא רק אנחנו, הריטייל אינבסטור, שלא מבינים כלום, כן? בסנואו, סנואו פלייק. גם היא ירדה. Now, they come after Google and that's sad. במילים אחרות היא אומרת, תקשיבו, מה זה, מחסלים לי אחד אחרי השני את ההשקעות. היא בסוף צריכה לענות לטלפון ולהגיד, ללקוחות שלה, חברים. זה קשה, זה קשה, זה קשה. תאמינו לי, בתקופות כאלה, אם אתם חושבים שאתם צריכים להסביר לעצמכם, אתם משקיעים טובים יותר, הם צריכים להסביר גם לעצמם וגם ללקוחות שלהם. זה סיפור לא פשוט מה שקורה בשוק, וכן, אני אדבר בהמשך למה זה קרה, מה קרה וכולי. סוני, סוני שמע, כולם אומרים, EV נגיד גם אנחנו, מה יכול להיות? אז שמה איזה פרוטוטייפ, לקחה מצגת יפה, למדה מלוסיד, עשתה איזה שקפים מאוד יפים. וגם סוני נכנס לשוק ה-EV, האמת יש מקום לכולם, אבל גם הם צריכים לדעת לייצר בסקייל, בכמות. אוקיי, סוני, זה, זה כל השוני, נכון? זה היה זה. עכשיו אני רוצה לראות לכם קטע מגוחך, מצחיק, אבסורדי, תבחרו אתם. במהלך הלייב, הראיתי את הכתבה הזאת באתר הזה, שאומרת מאסק, צוקרברג ובזוס כבר נערכו ל-2022 עם מימושים. מה, על מה הכתבה מדברת? הכתבה מדברת על זה שבעצם שלושת המנכ"לים של החברות הגדולות מכרו מניות ב-2021 כדי להתכונן לנפילה הגדולה של 2022. כלכליסט שאמרו שהולכת להיות נפילה, למה אכפת להם הפחדה, זה תמיד עובד טוב, מוכר עיתונים, אנשים לוחצים על הקליקים, אולי אפילו תלחצו פה משהו שאוטבריין מציג, הנה פה אוטבריין או טאבולה, כל הדברים האלה שמציגים. בסדר. את הסיפור על צוקרברג, אם הוא מכר או לא מכר, אני לא יודע, בזוס, אני לא יודע אם הוא מכר או לא מכר, אני כן יודע שבזוס קונה מאסק אנחנו יודעים, סיכרנו פה את המכירות, היו לו לא אופציות שעמדו להיגמר, פדה אותן, הולך לשלם מס מטורף, וחלק מהכסף כמובן הוא גם קנה המון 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 מניות טסלה, היום לדעתי הוא, ה... לדעתי? הוא המשקיע הבדיד עם הכי הרבה מניות טסלה, ולכן הכותרת לא כל כך הסתדרה, וגם אמרתי בלייב, אמרתי ירדן רוז'נסקי, מאיפה הוא הבאת או הבאת את הכתבה? לא עברו כמה שעות, ולא, ירדן רוז'נסקי לא פנה או פנתה אליי, אני פשוט לא יודע אם זה אה, בחור או בחורה. וקיבלתי אימייל מ t כן, אני רשום שאני מקבל אימיילים. שימו לב לכותרת, של שרילקה פתה, פת, לא, לא מכיר? Why have Musk and other CEO's been on a stock selling spree in 2021? למה הם למה הם היו בטירוף של מכירות בס... אמרתי, איזה טירוף של מכירות היה? גללתי למדה, שימו לב על איזה מנכ"לים מדברים? טזלה, אילון מאסק. אמזון, ג'ף בזוס, פייסבוק, מרק צוקרבג. אז כנראה כן שאפילו בין מהתיקנים מה, אין כבוד, כי אחד הייתי כמו השני את הכתבה שגם היא מצוצה מהאצבע. אז כן, טיפרקס, פעם שנייה אני מרים לך, זה סטרייק טו כבר שאתם מציגים שטויות. מספיק עם זה. זאת הסיבה שנפלה בורסה אתמול, כי דחו את הגרמי. אז זה לא באמת הסיבה, זה סתם אה, אה, הומוריסטי, אבל כן, הגרמי נדחה לדעתי לאזור מרץ, בגלל שיש התפשטות. בגלל התפשטות האומיקרון בניו יורק, וצריך להגיד את האמת, האמת, מלא אנשים יש להם אומיקרון. או שהם מצוננים אחד מהשניים, אבל היום כולם הולכים להיבדק, היום אם אתם שוברים את היד ונכנסים לבית חולים נבדקים, אולי יש לכם אומיקרון. אז הפיק, כנראה, לפי החישובים סביב ה-9 לינואר, לפחות בארצות הברית, ואז יתחיל לרדת למטה, המשקיעים מבחינתם אומיקרון, הוא לא הסיפור. לגבי הווריאנט הצרפתי שפתאום הגיח לעולמנו מעמנואל מקרון, אין פחות רצינית, לא יודע, זה מה שקרה, זאת לא הסיבה שנופלה הבורסה, אבל בואו נמשיך ונראה את האילוסטרציה ה... המדהימה הבאה. והיא מדברת, האמת האילוסטרציה, רגע, אני אתן קודם כבוד לאיש האילוסטרציה, לא, אל תרפרש לי את הכל, אוקיי. ג'יימס סטפנסון, אני ממליץ לכל מי שחובב פה טסלה. לעקוב אחרי ג'יימס סטפנסון, כבר ראיתי אותו כמה פעמים בערוץ, ג'יימס סטפנסון לוקח דאטה ומסדר אותו, בצ... לוקח מידע ומסדר אותו בצורה שקלה לנו להבין. כמונו, לא יכול. הוא מראה ככה, תראו את המכירות ב-UK, באנגליה, בדצמבר 2019, דצמבר 2020, דצמבר 2021. כל עיגול כזה, השמאלי ביותר, 2019, הימני ביותר, 2021. ומראים את הנתח של רכבי ה-EV. שימו לב, שלושה אחוז, שבע עשרה אחוז, זה שלושה או ש... כן. שלושה, שבע עשרה, עשרים ושישה אחוז. אם למדנו משהו משוודיה ונורווגיה, זה שבערך תוך שנה-שנתיים ב-UK יפסיקו לקנות מכוניות רגילות, ויעברו כולם לחשמליות, כי הם יגידו, מה אני עכשיו אקנה מכונית רגילה? מי ישתמש? ולכן אני אומר, הסקייל, להגיד שאתם יכולים לייצר מכוניות זה אחלה, אבל צריך סקייל, צריך כמויות, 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 והכמויות האלה ממענות להגיע, החברות רק דוחות כל הזמן בכל מיני הסברים מצוצים מהא� ולזה מצטרף מישהו מהקהילה אפילו פרסם שבדאונינג 10 ראש ממשלת אנגליה החליט שזה כבר הוחלט האמת לפני כמה חודשים, שעושים שמרכי... תוכנית תשתיות גם באנגליה להגדיל את כמות עמדות הטעינה, את החשיפה לאיבי, גם הם מבינים שהצונאמי הזה כבר בחוף שלהם וגם בישראל הבנתי שמשנים את התאמה, ש... שכל אחד יוכל גם בבניין משותף להתקין והוא לא יצטרך אישור של או הוא או היא לא יצטרכו אישור של כל הדיירים. בוא נדבר על הבאסה של היום. פתחנו את הלייב, סיפרנו ביונד מיט, חתמו הסכם עם קנטקי פרייד צ'יקן ומעכשיו ביונד מיט לא יצרו רק קציצות המבורגר מהונדסות, אלא גם עוף. האמת, כבר היה להם ניסוי כזה לפני שנה עם קנטקי פרייד צ'יקן וכולי. וחשבנו, המנהל של ביונד מיט תטוס למעלה. ובאמת, בפרימרקט עלתה בפלוס 9%, ואפילו סיפרתי שמיסטר טיסי, אחד המגיבים בערוץ, סיפר שהוא קנה בפ... באפטר האורס, ישר כשהוא שמע, ו... פרגנתי לו בע וגם אמרתי שאחד הבעיות הגדולות ביותר של ביון מיט היא השורטיסטים. אנחנו נדבר על השורטיסטים, אל תדאגו, יש לנו... חוצץ במיוחד לשורטיסטים. השורטיסטים לא פראיים, הם לא יוכלנו להפסיד כסף על ביון מיט, אז מפלוס 9 אחוז, ביון מיט סיימת היום במינוס 5 אחוז. שורטיסטים אומרים, אנחנו לא נאבד את הכסף שלנו, ונכנסו עוד יותר חזק, והפילו את מניית ביון מיט, וביון מיט נסחרת שוב, 58.49, מה שעושים למניה של החברה הזאת, זה פשוט לא נעים. ואם כבר דיב את סיפור גיימסטופ. אתם זוכרים שאמרו רדיט וריטל אינבסטורס וזה הרובין הודים ופה בערוץ אמרתי לכם חברים יש הרבה מאוד כסף גדול בתוך זה וזה לא הרדיטים בבקשה. בדוחות של 2021, הדג' uh, פאנד, הקרן גידור שנקראת סנבסט הרוויחה בשנת 2021, 85 זה קרן גידור, תזכרו, זה אנשים ששולמים להם מיליוני דולרים כדי לעשות עבודה, עשו תשואה, 85 לא מזלזל, אבל 80, אני בטוח שיש פה בצופים אנשים שעשו את אותה תשואה. רגע. על מה הם עשו את רוב הכסף? על ה-GME, על זה שהם הריצו את המנהל GME, בדיוק כמו אחרוני הרדיט. דרך אגב, הופכי להם מלווין קפיטל, מלווין קפיטל שהיה להם שורט מאוד גדול, והם למדו את הלקח שלהם בצוננים או ברותחין, תבחרו איפה <laughs> אתם רוצים שהם, אה, ילמדו את הלקח. שימו את 2021 במינוס 39 אחוז. קרן גידור, אנשים שמרוויחים מיליוני דולרים הביאו ביצועים. אני רוצה להגיד שכל אחד היה יכול להביא ביצועים ב-2021 מלשים על ה-SNP, הם מינוס 39 אחוז. אז לזלי פיקר מ-CNBC, תודה רבה על הידיעה שאפשרה לנו להבין מה קורה מאחורי הקלעים. ואם כבר מדברים על מאחורי הקלעים, בואו אנחנו נעצור רגע את הוידאו כי נשפך לי התה. טוב, אז חזרתי, אז ותיקי ההרוץ כבר זוכרים שאירוע, התה אה, שנשפך כבר קרה, וכמו שאתם יודעים, אני מקליט את הוידאו האלה בוואן שוט, דהיינו הכל רץ, אז הייתי צריך עכשיו לעצור, לא, לא הייתה ברירה, אבל אנחנו ממש מאותה נקודה. צ'רלי מנגר ממשיך לאגור מניות בבא. עכשיו תראו, אני יכול להבין למה. מניית בבא באמת, החברה היא חברה גדולה, חברה רווחית, מניית בבא מת... היא סכין הכי נופלת בעולם, והאמת, כל הכבוד לו. שהוא לא מתפתה ואומר, אה, אני לא יודע, הוא קונה וקונה וקונה, כל הכבוד לו. אני רק יכול להגיד שאם מישהו מכם היה מביא לי מניה שנראית כמו בבא והיה אומר, תגיד, זו הזדמנות טובה להשקיע, לא בטוח שהייתי הולך על זה, אבל באמת, אני יכול להוריד בפניו את הכובע, כל הכבוד על ה... על ה... כל הכבוד, אין לי מילה אחרת. סיילספורס. היום חוטפת בראש בעקבות הורדת דירוג של UBS ומעצבנת את ג'ים קרמר, UBS מעצבנת את ג'ים קרמר, שאומר מה פתאום, לא צריך לחתוך את סיילספורס, את, את CRM. ככה נראה הגרף של CRM, האמת, באמת מרחץ דמים די גדול, אם אני אחזיר את זה לנרות, אתם ממש יכולים לראות את הנר שהלך לאיבוד, ומה זה לחץ מכירות, כמעט ואין ויק, אה, כמעט ואין פתיל אה, ב, בחלק התחתון, ממש נפילה מאוד גדולה. Having said that, או כמו שאומרים, כיוון שCRM היא חברה די גדולה, די, מה זה די גדולה? מאוד גדולה, ורווחית, אני לא חושב שהדבר הזה אה, יישאר ככה לנצח, ומי שפה משקיע ארוך טווח ורוצה לעשות דולר קוסט אבריג' לא יודע אם זאת נקודת הכניסה או לחכות שבאמת יהיה נרי ירוק לקונפרמיישן, אבל יש לה פה גאפ, היא חברה גדולה. חברה טובה, ולא בטוח שבעוד חצי שנה, כשנסתכל על הגרף הזה, היא לא תהיה עוד פעם איפשהו פה למעלה ונגיד, יא אללה, איך פספסנו את ההזדמנות? זאת CRM ואפילו היא לא המניה שרציתי לדבר עליה. דייטדוג, DDOG, חותמת strategic partnership עם AWS, aka Amazon, איך זה משפיע על המניה של דייטדוג? במהלך היום האמת ההסכם פורסם בסיום המסחר, במהלך היום המניה יורדת ב-7.76% ו... סיום מסחר עולה ב-4.36%, אז כנראה בשורות טובות למי שמחזיק ב ddog וידיעה האחרונה, לפני, או בעצם זאת הידיעה שאיתה אנחנו נעבור לחלק שמסביר מה לעזאזל היה לנו במסחר. למה ג'רום פאוול החליט לפרק לנו את הצורה במסחר ביום רביעי? ג'רום פאוול ונגידים נפגשו לפני חודש, אתם זוכרים? שבעת הנגידים, אתם זוכרים את הלייב 1200 אנשים שג'רום פאוול סיכם ודיבר ו... יופי. חודש אחרי החליטו לפרסם את הפרוטוקולים, פרוטוקול זקני ציון או זקני הפד. ובפרוטוקול היו שני דברים מרכזיים שהיום פירקו את השוק. עכשיו, אתם זוכרים, יש דבר בשוק שנקרא טאנטרם, כמו ילד בן שנתיים שרוצה לקבל משהו ולא מוכן לעשות עד שהוא לא מקבל? השוק מראה לנגיד הפד, תיזהר מאיתנו, אנחנו יכולים לפרק לך את הכלכלה. מה זה אומר? היו שני דברים מרכזיים שדנו בהם, שהפד כאילו דיברו עליהם, אולי יהיה עליהם. הראשון, שיש סיכוי שיתחילו לעלות. ריבית מהר יותר, האמת את זה אנחנו יודעים, ידענו כי הם מצמצמים את רכישות האג"ח ויתחילו להעלות את הריבית, זה אחד. מדברים על זה שיש סיכוי של אחד, שתיים, שלוש, ארבע העלאות בשנה. להערכתי לא יותר משתיים, אבל לא משנה, בואו נראה. ו וזה, וזה הדבר שהפתיע את כולם, וכשזה מפתיע אוטומטית המחשיבים, עושים סל, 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 סל. לא מעניין אותם כלום. זה ש... עכשיו גם מסתכלים על הבלנס שאתם שואלים את עצמם, אוקיי, מה אנחנו עושים עם כל ה... עם, עם מה קורה במאזן שלנו, אנחנו מאזנים. ועל זה אף אחד לא דיבר עד היום, וזה הפתיע את כולם, וכשדברים מפתיעים את השוק, הוויקס בשמיים, שימו לב, הוויקס יצא, קנה מניות של ספייס, ויצא לחלל, תראו איזה נר של הוויקס, ויקס למי מי שלא זוכר, מדד הוולטיליות, מדד מצב הרוח, אם היה לו פה תחתית שלפני כמה ימים דיברנו עליה, שיש לזה תמיכה, מה זה, מצא את עצמו בשלב מסוים הוא היה, הוא הגיע ל... 19 ההיי שלו היה 20.17, תראו איזה נר, הוויקס עלה היום ב-16 אחוז, הוולטיליות עלתה, זה התנודתיות, ההיסטריה עלתה ל-16 אחוז, האם זה הכי גבוה שהוא היה אי פעם? לא, ממש לא, אבל מה שהרגשתם, תחשבו על זה, שפעם עוד היה יותר חמור ממה שהרגשתם הפעם, מה שהרגשנו הפעם, ואיך זה סיכם את היום, הנה הוויקס המוטרף הזה. ככה זה סיכם, הנה פה מתפרסמות הדקות, תראו, היה יחסית מסחר בסדר, קצת, הנסדק היה כל הזמן חלש, אבל הוא חלש כבר יומיים שלושה, עוד מעט נראה את הנסדק, בסדר. ואז בום, בום. התרסק הכל, הנסדק, ביום הגרוע ביותר מאז פברואר, לפני שנה, יורד ב-3.36%, הראסל יורד ב-3.31%, ה-SNP יורד בכמעט 2%, והדאו ג'ונס... שהיה חיובי כמעט לאורך כל היום. מסיים גם הוא שלילי באחוז, הכל, כל כפתורי הלמכור נלחצו, כולם כולל כולם. ואנחנו ישרנו, רגע, זה התיקון, זה התיקון, זה התיקון. לדעתי, ומחר בבוקר בלייב, אני מבטיח שאני אעדכן יד... אתכם בעדכונים חמים, לדעתי זה לא התיקון. זה עוד לא התיקון שדיברנו. Having said all that, זה לא אומר ש- year to date, תראו מה זה מתחילת השנה, אנחנו, מה אנחנו ביום מסחר, השליש, ביום מסחר השלישי, סיכמנו יום מסחר שלישי? הנאזלה כבר במינוס 4.6 אחוז, מטורף! הראסל במינוס 3.4.6, ה-SNP במינוס 2 אחוז. ככה התחלנו את השנה, אתם זוכרים את היום הראשון של השנה, היה ירוק, טזלה עלתה ל-1200, אתם זוכרים? איזה 1200, איזה בטיח, בקיצור, מרחץ דמים. ככה נראה ה-SNP 500 ביום המסחר של יום רביעי. הכל כמעט דימם, הכל. ואם אנחנו מסתכלים, בוא נראה, יש לי פה עיר to date, יש לי עיר to date. ככה זה נראה מתחילת השנה, שלושה ימי מסחר. שימו לב, גוש הטכנולוגיה מצד שמאל, והראש שלי מסתיר הפעם, את מי הוא מסתיר הפעם? את הבנקים. רגע, אני אעזיז את הראש. הפעם אני מסתיר את הבנקים, אני אעלה את עצמי, אני אשים את עצמי פה על אפל ואמזון, יאללה. אה, נכון, כי העבירו קצת uh, את החלוקות. טכנולוגי סרוויסס, מייקרוסופט, גוגל, תראו איך הם התחילו את השנה, מייקרוסופט במינוס 6%, אתם זוכרים? ראינו את זה בגרף, גוגל, מינוס 4.89, ראינו את זה בגרף, זה לא משנה שהפנג יהיו חזקות. להפך, קיבלנו הנחה עכשיו 5%. בנקים, גזרה שמאל למטה, מתחזקים. אני אזיז את עצמי שוב, טזלה עם כל מרחץ הדמים שהיא עברה, סגרה, אני חושב, את כל הגפים, אתם יודעים מה? נסתכל על זה בלייב. מחר תבואו ללייב, נסתכל על הטזלה, לא נסתכל אבל ככה לא פותחים שנה. מצד שני, תראו את סקטור האנרגיה, אקסון מובייל פלוס 9%, שברון פלוס 4-15, זה הגנה, כולם משחקים הגנה, במה הם הולכים? לסקטור האנרגיה? לדלקים? משוגעים. אז ויקס דיברנו, כן, כן, זה מה שקורה כרגע בשוק, השוק מתחרפן. בואו נדבר על, אנחנו שמנו את הפוך, מה עשו המשקיעים? בואו נלמד מה הם עושים כשהם בלחץ, בהיסטריה. הולכים לחברות, נקרא להם קצת חברות uh, דינוזאוריות. IBM סיימה אתמול בפלוס 0.12, אינטל סיימה בפלוס 1.37, AT&T סיימה בפלוס 2.2, כן, כן, גם ביום של מרחץ דמים יש מניות שמסיימות ירוקות. מה המכנה המשותף לכל המניות האלה ועוד אחרות שסיימו ירוקות, אתם יודעים? מה עושים כשהם מפחדים מבלאגן? הולכים למניות שנותנות, דיבידנט, אינטל נותנת 2.58 אחוז דיבידנט, מי היה לנו שם? IBM, IBM נותנת 4.75 אחוז דיבידנט, ו-AT&T זה עדיין מעודכן לדעתי עם הדיבידנט הישן, כי לדעתי הורידה את הדיבידנט החמישה אחוז, אבל AT&T 7.94. לכאורה, עשו מהלך חכם. למה לכאורה? אני רוצה להראות לכם את הגרף של IBM. ולפעמים אני תהיתי ואמרתי, רגע, אם הייתי משקיע, לא הייתי משקיע, כן היה שווה, לא היה שווה, אז קודם כל IBM עשתה מהלך מאוד יפה, מאזור ה-26 לנובמבר, עלתה 20%. אחוז. כל הכבוד, מי שנכנס פה, זיהה את התחתית, אחלה, בוא נעיף את הריבוע הזה שציירתי באחד הלייבים. אבל כשעשיתי זום-אאוט ראיתי משהו מאוד מעניין. שימו לב, אני מצמצם, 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 מצמצם. שימו לב לגרף של IBM. כשעושים רק על האזור הזה, אומרים בואנה שאפו, עליתם ב-20%. אבל משקיע ארוך טווח, שהיה עם IBM מאז 2013, כל מה שהוא ראה מול, מול העיניים שלו, זה מניה שלא מפסיקה לאכזב. וכן, יש בלאגן ב-IBM, וכן, הם משנים ניהול, וכן, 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 אבל בסוף ה-IBM הולכת ויורדת. אז כן, בטווח זמן של טריידרים, אפשר לעשות טריידים מדהימים בהשקעות ארוכות טווח, קצת פחות, ואפילו יותר מזה. בואו נראה לכם עוד משהו שראיתי, כי פתאום כשראיתי את זה אמרתי בואו נחבר נקודות. הלכתי פה לפיק הזה, נו, ומשכתי קו פסגות. ותראו מה ראיתי, ראיתי ש-IBM כל פעם מתקשה לפרוץ, אז כן, פה היא קצת פרצה ומיד אחרי זה התרסקה. גם אתמול היא פרצה. אני לא אופתע אם IBM לא תמשיך את המהלך הזה, תיתקע פה ותרד כלפי מטה, אנחנו נראה את זה בימים הקרובים. כי RSI כבר מתחיל להיות גבוה, בואו נראה ברמה היומית, rsi של IBM הוא כמו RSI של חברת צמיחה, IBM מעולם לא הייתה ב-RSI כזה גבוה, תראו את ווליום הקונים, פתאום כולם גילו את IBM, תראו את ווליום הקונים, נכנסו באגרסיביות, לא מן הנמנע ש-IBM יסיימו את מחר דווקא בירידות, וכן, אנחנו רואים כבר את הפוסט מרקט בירידה, לא מפתיע, כן, אז זה IBM, אז לפעמים גם המשקיעים הגדולים שמחפשים דיווידנד, לאו דווקא מסתכלים ארוך טווח כי IBM כרגע לא נראית משהו. מניה אחרונה, הבטחתי גאפ, בוא נדבר על גאפ, מנית זנדסק. כן, יש כזאת חברה זנדסק, למי שלא מכיר הוא כן מכיר. עלתה, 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 תיקנה, בוא נראה מה עומק התיקון. איפה נעלם לי ה... בואו נראה מה היה עומק התיקון שלה. רק שנייה, נזיז את הווליום, נזיז את זה. רגע, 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 רגע. עומק התיקון לא יקרה עד שאני לא אסדר את הגרף, נכון? אנחנו לא נבין מה עומק התיקון. מה חש, למה חשוב עומק התיקון? כי ככל שאנחנו יודעים מה עומק התיקון, אנחנו יודעים האם התיקון קרוב להסתיים או לא. וכשאנחנו מסתכלים, כמו שאתם יודעים, אנחנו אוהבים את האזור בין הירוק לבין הכתום, והיא נמצאת בין הירוק לבין הכתום, שזה 0.382 ל-0.5, ואז אנחנו מרימים את הראש למעלה, מסתכלים שמאלה. תמיד כשאתם מגיעים לנקודה בגרף, אתם תמיד מסתכלים שמאלה לראות מה יש לנו לזהות, ותראו מה יש לנו לזהות. זנדסק יצרה גאפ, שלא באמת נסגר. שמביא, בהינתן והיא, והיא תשנה כיוון כלפי מעלה, מביא אותה לאזור ה-120, 117, 120, וכן, עם כל המגמה שנראית קצת מוזרה, אם עושים זום אין קצת יותר טוב, אפשר לראות שבסך הכל היא כן מנסה לייצר שפלים עולים. אז אם היא תמשיך בשפלים עולים והיא תתפוס פה תאוצה, יש לה סיכוי לסגור את הגפ, שימו לב, הטיקר ZEN, או ZEN, תלוי מאיזה צד אתם של האטלנטי, נראית. מעניינת מאוד למי שרוצה לדעת מה גודל השוק שלה, 11 מיליארד דולר, לא קטנה, לא גדולה, חברה יציבה, הכנסות גדלות, מפסידה אמנם עדיין, אבל בסך הכל הכנסות עולות, מנהלות תפקידה מי יודע מה ב-2021, אבל יש סיכוי פה לשינוי מגמה וסגירת הגאפ, ואנחנו יודעים ש-80% מהגאפים נסגרים, תהיו בלייב מחר ונראה האם הגאפ של טסלה נסגר. אז כרגיל חברים, אני ממש ממש מקווה שגם הסברתי מה קורה בשוק. אני לא יודע מה יקרה מחר במסחר, באמת שלא. אני כן יודע שכרגע, גם המשקיעים הגדולים לא יודעים, הם כרגע משחקים הגנה. הגנה זה אומר שהם שמים את הסמיכה על הראש, הולכים למנהל דיווידנד, הולכים לאג"ח, <coughs> לאג"ח, אומרים, עד שהפד לא יתאפס על עצמו, אנחנו לא עוזר. הפד לדעתי מחר יוציא צפירת הרגעה, מחר זה היום שלכם. יוציא צפירת הרגעה, יגיד חברים, אבל מה אתם נלחצתם? כי דבר כזה מלחיץ מאוד את הפד מכמה סיבות. בואו נבין רגע ממה זה מלחיץ. קודם כל, כשהבורסה יורדת כמו שהיא יורדת, אז אולי בכלל לא צריך להעלות ריבית כל כך הרבה פעמים. שתיים, אינפלציה היא טרנסיטורי מזמנית, כי באמת שרשרת האספקה תיפתר, לא צריך להעלות ריבית כמו שצריך להעלות. בקיצור, יש הרבה מאוד סיבות שאני חושב שלא יעלו כל כך הרבה פעמים ריבית, כי אני חושב שבאמת מה שקרה היום הטנטרום הזה, אם הוא יימשך מחר, הוא בכלל ילחיץ את כולם, כולם ייכנסו להיסטריה ואתם תראו את ספירות הרגעה, זו דעתי, אבל אנחנו נהיה בלייב בבוקר, פתיחת מסחר. נראה מה קורה, ואולי כבר בפרימרקט תהיה לנו כיפי הירוק, ואם לא, אני אהיה פה כדי להסביר מה קורה. אז אם נהנתם מהווידאו שיצא קצת ארוך האמת, בגלל תשע נשפך ועוד דברים אחרים, אתם ממש, ממש נשמח תפרגנו בלייק, כמובן, תשתפו, תעבירו, סאב, מוזמנים לפטריון, בקיצור, כל הדברים הכי טובים שיש לנו פה, כדי להבין מה קורה עם הכסף שלנו. אז כרגיל חברים, עד הווידאו הבא, יאללה ביי.